אנחנו נתחיל עוד דקות שהאחרונים יצטרפו. אבל תמיד זה טוב, אחר הצהריים טוב לכולם. אנחנו נתחיל, מאיה, בסדר? אז ברוכים הבאים למפגש של תמונות מלחמה. האמת שאני אחר הצהריים הזה אני אפילו מתרגש קצת, אבל אנחנו נפתח כרגיל בהודעה, ואנחנו רוצים להודות לכם שאתם פה איתנו במפגש הרביעי כבר, גם בשעה מאתגרת וגם בימים מאתגרים, ותודה לכל אלו שהתחברו אלינו בזום מכל רחבי הארץ, ותודה שאתם מאפשרים לנו בימים כאלו את המקום לשוחח על יצירה בימי מלחמה ואומנות וריפוי וחמלה, אולי עוד נושאים שיעלו. ואני רוצה להודות לעשרות המנחים המתנדבים של פוטו ישראל, שבחודשיים האחרונים מובילים את הפעילות החברתית בשפת הצילום, בקהילות מאוד מגוונות, עם המפונים בבתי מלון, עם נוער בסיכון, עם פוסט טראומה, הרבה פעילות עם קשישים גם, שמרגישים מאוד בדידות בימים האלו. אני רוצה להודות לכל המשתתפים בפעילות, שפותחים את הלב שלהם, ומראים לנו באמצעות, גם באמצעות צילום, את הכאב, את הקשיים שלנו, ואנחנו מבטיחים שבפסטיבל הקרוב אנחנו נשמע ונראה את כל הקולות האלו. תודה למרכז עיניו על האירוח, תודה לכל צוות פוטו ישראל, על האמונה וההשקעה והעבודה הקשה כל השנה, אבל במיוחד בחודשיים האלו. תודה למאיה נר, עוצרת פסטיבל הצילום הבינלאומי, על הניהול האומנותי, גם של הערב וגם של כל הערבים עד עכשיו. ותודה מאוד גדולה לסופי ויערה, שהסכמתם ובאתם במיוחד. אז נתחיל בהיכרות רשמית, אני אומר. עכשיו אני בלחץ, סופי. היא הזהירה אותי להקריא את השם שלה נכון. סופי ברזון מקארי, טוב? עוצרת, אומנית חזותית ומנהלת גלריה בערי לאומנות עכשווית, בוגרת תוכנית מנדל למנהיגות תרבות בנגב, לימודי צילום בלימודי החוץ של הטכניון, המחלקה לצילום בקמרה אובסקורה ולימודי אוצרות בתוכנית הבינלאומית של קלישר וסמינר הקיבוצים. עבודותיה זכו בפרסים רבים, ביניהם פרס צלמת השנה ה-23 של ג'וליה מרגרט קמרון אבורד. מתי זה היה? ממש עכשיו. מרגש. ויערה שחורי, סופרת ומשוררת, עד כה ראו אור 4 ספרי פרוזה פרי עטה וספר שירה אחד, ספר שירה החדש, שירי אור ב-2024, שזה עוד שבוע. בלי להלחיץ, היא זכתה בפרסים ספרותיים שונים, ביניהם פרס ברנשטיין ופרס עגנון, בעלת תואר דוקטור בספרות עברית מהאוניברסיטה העברית בירושלים, עורכת ספרות המקור בהוצאת כתר. אז כיף שאתם איתנו,
ואנחנו רוצים להתחיל, כדי להכיר אתכם יותר, מסיפור, התחלה של סיפור. שלום לכולם. זה מאחוריי, נכון? נקרא את הטקסט הפותח של, של ספר הפרוזה הראשון שלי, שהוא כבר לא דבר חדש בעולם, אבל שנות החלב, כן? הוא קודש לאימא שלי, אז נראה לי שזה... יו! שטולה. זהו, אני סיימתי לערב, תודה שבאתם. טוב, האמת שבחרתי את הטקסט הזה כי נדמה לי שהוא חלק מהשיחה שנקיים היום. יום אחד תיק האור יחזור להיות פרה. תיק אור התנין יהיה שוב תנין. התנין ינשוך את הפרה ברגל כמו ריבית. אבל הפרה כבר עשו ממנה אור, כבר פשטו ממנה הכל, לא התנין יכריע אותה. השועל מהצברון של סבתא יחזור לראות. הוא יפיל את החרוזים השחורים ומתחתם יצמחו לו עיניים. הוא ייתן לסבתא נשיכה לפרדה ויעלם ביער. השולחן שלנו לא יצמח לשום מקום. זאת סיבית ולא עץ. הסיבית לא יכולה לחזור להיות מה שלא הייתה. היא תתפזר על הרצפה בחוסר אונים. מתחת לרצפות יפרוץ החול. זה החול שביאו לכאן הגמלים שבנו את העיר. גם הגמלים יבואו, עייפים וחכמים, ספינות במדבר. חיות שלא מוכנות יותר לשאת אף אחד על הדבשת שלהן. אבל השועל יגלה שאין יער. הוא יתפוס טרמפ. השועל יתגנב בעורמה ויצא מהתמונה עם הגמל. לאט לאט חושך ירד על העולם. השועל ילמד לחיות במדבר. אני רוצה להגיד שאף אחד לא ימות שם. אבל גם הפעם את הפרה יצודו. יצודו שוב, ישחטו שוב. בגלגול הבא תהיה נזיר בהודו. פרה בהודו, פרה קדושה. אני מאחלת לה כל טוב. התנין יזחל בחושך לאט לאט ויוכל את כל הפרחים. את כובע הנזיר ואת היהודי הנודד שמרוב פחד הסתלסלו והתאפסו זה בזה בברית לא קדושה. הם ישכחו על שם מי נקראו. גם התנין ישכח וגם אני. ככה זה יהיה. ספרי קצת על הפתיחה הזאתי. אולי אני אספר, זה פתיחה לספר שהוא ספר החרדות שלי, שנות החלב. הוא נכתב כשהבת שלי הייתה תינוקת, והוא אסף פנימה כמו איזה חפץ בהרי פוטר. הכנסתי אליו את כל האימה, כל החרדות, כל הפחד לראות שהתינוקת נושמת, כל התוקפנות שיש לנו כאימהות. חלקנו, לכם אין לי יש. כל החרדה של לגדל ילדים במקום הזה, ספר שמתחיל ב... כל הספר הוא על ילדים נעלמים, כן? הוא מתחיל בווריאציה על החלילן מהמלין. אז גם העתיד האוטופי הזה הוא בעצם של התפרקות מוחלטת. אבל זה קצת טון של ילדה, שאחר כך ננטשת, זהו. אני עוד נדבר הרבה על אימהות וחרדה. סופי, את רוצה? ונטישה. ונטישה. אז מפה ישר אנחנו עוברים בעצם לתערוכה הקרובה שלך. כן, מי כסף ואדמת כוכבים, שעוצרת מיטל מנור. ונראה לי שדרך הסיפור אפשר לדבר על הרבה דברים. כן. אז נתחיל. איזה טקסט מרגש. איזה מזל שיש טקסטים. שאנשים אחרים כותבים, ואחר כך אני יכולה ככה למצוא את עצמי בתוך המילים שלך. תודה שבאתם ובאתן, וזה מין פורמט כזה שהוא קצת מרוחק, אבל יש פה לפחות כמה אנשים ואנשים שהם ממש קרובים אליי. אז... בפנטזיות שלי כולנו יושבים פה במעגל וחולקים איזושהי שיחה. אני קודם כל הסדרת מפגשים הזאת היא אחד המהלכים הכי חשובים אני חושבת שאפשר לעשות בעת הזאת. כי נקודת המוצא אני חושבת ש...
האין מילים הזה שאני לפחות מוצאת עצמי מרגישה או אומרת, או את יודעת, אנשים, אפילו שאני מנסה לתאר את החוויות שלי, אני בת קיבוץ בארי, והייתי שם באירועי 7 באוקטובר, ואין מילים. זאת אומרת, ואין מילים, אז את גם אין זהות, ואת גם אפילו לא חלק מהאנושות במובנים רבים, ואת מסתובבת עקורה ושלושה באיזה מרחב שהוא לא מסומל, והוא בלי סמלים, והוא בלי מילים, והוא בלי כלום. אז אני חושבת שהשיחות האלה שאנחנו מנהלות ומנהלים, בטח במפגש בין טקסט ותמונה, זה מפגשים נורא נורא חשובים. מבחינתי זה מפגש שונה מתמיד, כי בדרך כלל אני מגיעה למפגשים האלה אחרי שכבר יש לי את התשובות, נגיד. או שאני מבינה את הדברים, או שהם מעובדים, ואני נמצאת במקום כרגע שיש לי בעיקר שאלות. סימני שאלה גם על העולם, במובנים הכי משמעותיים שאפשר לחשוב על העולם, על מה זה עולם, על מה זה אמת, על מה זה עבר, על מה זה צדק, על מה זה טוב, ועל מה זה רע, ועל מה זה אומנות, ולמה צריך אותה, ומה זה אומר שאני חיה בכלל, כמעט בטעות. ואולי קצת, לא יודעת, קצת נענה ביחד על השאלות, אז לא יהיו פה סימני קריאה מהכיוון שלי לפחות היום, ואני גם בספק רב אם אני אצליח אפילו לדבר עד הסוף את התערוכה הזאת שקורית, כי אמנם היא הייתה מתוכננת כבר לאוקטובר, תערוכה שאני עובדת עליה כבר תקופה, אבל הקדמנו את הפתיחה שלה לינואר, הגדלנו אותה על כל הבית, היא תהיה מוצגת בסטודיו משלך, ויהיה איזשהו מרחב בעולם שקורה בו משהו, ודרך הפעולה האוצרותית הזאת של מיטל, והעיון שלי בחומרי הארכיון שלי, אני מנסה לענות על דברים שהם תמיד עניינו אותי, שזה זהות ובית והגירה, ודיברת על ספר החרדות שלי, אז כנראה שהתערוכה כולה היא ספר החרדות שלי ש... קיבל משמעויות מאוד מאוד קונקרטיות. אתה רוצה להעביר? אני אספר, השם מי כסף ואדמת כוכבים, זה שאלתי את זה מאלכימאי בשם איבן אבו מייל, הוא היה אלכימאי בין המאה העשירית לספירה, וכל הנושא הזה של אלכימיה בכלל התחיל נורא להעסיק אותי תרם האירועים, אבל אלכימיה במובן היונגיאני של המילה, כן? זאת אומרת שתהליכים אלכימיים קורים בכלל בתוך הנפש, ואת התהליכי טרנספורמציה אנחנו צריכות וצריכים לעבור באיזה מרחבים שהם נורא נורא קדומים, ושם למצוא את התשובות, ולעבור את התהליכים שצריך לעבור, ואחר כך לחזור איתם לתוך המציאות, ולתוך החברה, ולתוך הקולקטיב, ולהביא איתנו משהו. ואולי זה בכלל מה זה פעולה אומנותית עבורי, כשהיא נעשית כמו שצריך, אם יורשה לי ככה להגדיר אותה. התערוכה מסכמת, אתה יכול כזה לגלול, ואני אעשה את זה זריז, היא מסכמת אפשר להגיד, היא צחק עליי קצת ואמר, זה רטרוספקטיבה, אבל זה לא באמת. מה שעשינו זה שעיינו בארכיון די גדול של חומרים, שכולם עוסקים בנושאים האלה, בתמות של חרדה ואימהות ואובדן, זה קשור מאוד לביוגרפיה האישית שלי כמאגרת, אימא שלי נפטרה כשהייתי, מיד אחרי שהגרנו בישראל, היא נפטרה מסרטן מאוד אלים, ושבוע אחרי זה פרצה מלחמת המפרץ, והנושאים האלה מלווים אותי בעשייה שלי, לאורך הרבה מאוד שנים, והתנקזו לתוך המרחב הזה של התערוכה, העבודה הזאת למשל צילמתי בסלון הבית המיתולוגי של המשפחה שלי באיזלינגטון בלונדון, בית שכבר איננו של המשפחה שלי, אבל 4 דורות של המשפחה שלי עברו בו. ושלוש שנים אני מצלמת בסלון של הבית שלי, תעביר. אני מצלמת את הספה, המרחב הזה של הספה. והתחלתי לעשות את זה אחרי שהבת הקטנה שלי נולדה, עכשיו היא בת 3, ומצאתי את עצמי... אני לא רוצה להגיד כלואה, אבל זה לא יהיה רחוק מהאמת, כי גם היה קורונה, אז אני אגיד כלואה, היה גם סגר של 6 שבועות אחרי שהיא נולדה, וזה העולם שהיה לי, זה גם מה שהיה רלוונטי, ועל זה הסתכלתי, והסתכלתי לתוך עצמי ואליה, ולתא המשפחתי שלי, והרגשתי שזה מה שאני צריכה לדבר עליו, שזה מה שמעסיק אותי. התמונה הזאת של תומאס הבן שלי צילמתי בכלל בזמן מלחמה, עשינו, כל בוקר קמנו ועשינו איזה משחק
משחק אלטר איגוז כאלה, כאילו מי אתה רוצה להיות היום, את מי תלבש היום כדי להתמודד עם זה שיש מלחמה סביבנו בבארי, ואספנו חלקים מהמיתוסים שמלווים אותי, שהם קצת צורניים וקצת איזה מין ארכיטיפים כאלה, של צורות ושל חיות, והדברים הם מאוד מאוד עמוקים, אתה יכול עוד להעביר. למשל, החיה הזאת של האייל, וזה אגב, זה דברים שרק עכשיו לקראת התערוכה, אני מבינה אותם, הם מלווים אותי לאורך שנים, דרך כל מיני גופי עבודות ובכל מיני צורות, ורק עכשיו סביב התערוכה באמת יכולתי לזהות את הדפוס הזה. תעביר עוד. אני לא אקרא את הציטוט הזה פה של בשלה, אבל אולי רק את הסוף. העבודה הזאת היא, אני עובדת בקולאז', קולאז' דיגיטלי, כבר כמה שנים האמת. נפרדתי ככה מהצילום הישיר לאיזה מבט לתוך, לאיזה מבט לתוך עצמי. ואת זה צילמתי שבוע לפני השביעי באוקטובר, ולא ידעתי בשעתו שזה התמונה האחרונה שאני אצלם בבית שלי, והשבת האחרונה שתהיה לי בבית שלי. ועשיתי את העבודה הזאת, ואחר כך אחד הספרים שחזרתי הביתה לקחת, זה באמת היה הפואטיקה של חלל של בשל ארט, שמלווה אותי שנים כבר. והוא כותב, אנחנו מתחילים להטיל ספק אם בכלל חיינו, היכן שחיינו. עברנו שרוי במקום אחר. ואם המשות מציפה את המקומות והזמנים, דומה שאנו שוכנים באזור הדמדומים של הקיום. אני חושבת שזה די מסביר את עצמו, איך זה נהיה רלוונטי, אבל התערוכה הזאת, כל המהלך הזה בכלל של לעשות תערוכה בשבילי, הוא ליצור איזשהו מרחב שאני יכולה להתקיים בתוכו, שלא היה קיים בעולם קודם. זאת אומרת, זה קצת ליצור איזושהי שפה חדשה, איזשהו מרחב, ועכשיו יש לי איפה להניח משהו מעצמי. אני אגיד רק על זה ונסיים ונעבור הלאה, זה שכחלק מהמהלך של התערוכה, אח שלי ואני, אחי הבכור ואני, לפני איזה שנה תרגמנו ספר ילדים שלנו. זה ספר בין 32 שנים שהבאתי מלונדון ומלווה אותי מאז. אז עשינו לו תרגום לעברית, כבר לפני שנה, ואנחנו עכשיו הזמנו את אופרה אייל, המאיירת המדהימה, לאייר אותו, ואנחנו עוד שבוע מורידות את זה לדפוס, אז היכולת לברוא משהו שלא היה, או להכניס משהו לתוך השפה, זה מהלך כל כך משמעותי ומרגש. זהו, so far, את זה רק שמתי, כי אני לאחר מעשה הבנתי שהספר זה הוא על ינשוף וחתולה שיוצאים לאיזה מסע, נפרדים מהציביליזציה ויוצאים למסע לממש את אהבתם, שאולי בכל קונסטלציה אחרת הייתה טאבו, ואני מבינה לאחר מעשה שהדמויות האלה מלוות אותי כבר. זה אדוארד ליר? זה כן, זה של ליר. כן. יש תרגום אחד, ישן לעברית, כן. מאוד נורא, אז זה מדהים שאתם עושים עוד תרגום, כי הוא זקוק לזה. גם הוא זקוק לזה, וגם אני זקוקה לזה. אני גם זקוקה לזה. זה ספר שגדלת עליו? כן. כן, זה טקסט כזה שהוא, גם אני זוכרת אותו בעל פה, והוא ממש הופך להיות חלק מהניגון הפנימי שלי, אני לא יודעת. זה לי... כאילו ליצור בית במקום שאין בית, עוד פעם. זה ליצור בית, זה להכניס את הבית שלי האנגלי לתוך הבית שלי העברי, וגם כל התערוכה תהיה דימויים שמשלבים את לונדון ואת הקיבוץ, ושני הבתים למעשה כבר אינם. אני בונה בית רפאים בתוכי, שאני אוכל לקחת אותו איתי אחר כך. יפה על הזיהוי אבל, לדברת לי. אני מהתחום. משוחדת. אני רוצה לדבר על נקודה אחת, כי אפשר לדבר על הרבה נושאים, במה ששמעת והראית. ורציתי לשאול על נושא האימא, על האימהות, ושכוללת אהבה וחרדה שדיברתם, וזהות ובית, וגם בהקשר של אובדן האם, שמופיע גם בשמורת הטבע, ואם תרצי נראה את ההספט שקשור, שהצגנו אותו פה שנה שעברה בפסטיבל, ושנות החלב כמובן, שמתעסק הרבה בילדים נעלמים, או בשעת השקרנים, שאדם וחווה מפזרים את ה...
כפר האם. את האפר של האמא, אבל לא מצליחים. לא מצליחים. כן, אמא שלי פעם אמרה לי, אני זוכרת שהייתה השקה של הספר הראשון שלי, זה היה ספר שירה, ואחותי נהדרת, שאלה את אמא שלי אם היא תבוא, הסתכלה עליה ואמרה, אני לא מזוכיסטית. אחר כך היא כן באה לדברים אחרים. יום אחד הבנות שלנו יישבו כאן. לא, לא, בסדר, מאוד אהבתי אותה, אבל יש ציטוט כזה של אדריאן ריץ' שתמיד חזרתי אליו. מוכר. כן, שהיא מדברת על אובדן, היא אומרת אובדן האם עבור הבת, ואובדן הבת עבור האם, זו תמצית הטרגדיה הנשית. נכון. עד שמאבדים אותה באמת, כי מאבדים המון פעמים. תוך כדי, וזה כמעט מוזר לי לדבר על משהו כל כך אישי שנראה פתאום טריוויאלי ליד אסונות כל כך גדולים. זאת אומרת, השאלה הזאת, כמה בכלל מותר לדבר, כמה ראוי לדבר על משהו בממדים נתפסים, כשאנחנו מול אסון שאנחנו עוד לא תפסנו. אני דווקא אשמח להגיד על זה משהו. אז בבקשה. האסון הזה הוא קודם כל אסון ברמה, בתוך הזהות האימהית שלי. זאת אומרת, הכישלון של להיחשל ולשמור על ילדייך, זה הרי בסוף יש לך רק משימה אחת בחיים האלה באמת, כאילו אם את מתחילה לנקות את כל לצחצח להם שיניים ולהפוך אותם לבני אדם טובים, המשימה העליונה היא להשאיר אותם בחיים. וכל הסיטואציה אפילו באותו יום היא סיטואציה שאת קודם כל אימא בתוכה, הייתי עם שלושה ילדים בתוך הממד, וזה קודם כל סיפור של האימהות שלי. האסון הזה והטראומה גם שאני לוקחת ממנה החוצה, היא קודם כל טראומה של אימא שצריכה, אז זו שיחה שממש כן צריך לנהל אותה, זה אפילו לא ברמת הראוי, זה נדרש. כן. כן. כי נשבר, זאת אומרת, הרגע הזה שאת מגנה, ואני חושבת שאנחנו מגלים את זה, את גילית את זה באופן הכי קשה, זאת אומרת, לא הכי קשה, כי הם ניצלתם, אבל שאת לא מסוגלת להגן, שאת משקרת שנים, שאת אומרת, יהיה בסדר. יהיה בסדר. וגם את אומרת, אנחנו נתווה את הסיפור ביחד, והמילים יגנו עלינו, נכון? הדימוי יגן עלינו, אנחנו התרבות מגנה עלינו, אנחנו נורא מאמינות. בכוח של זה. אנחנו מאמינות בכוח של המילים, של האומנות, אני עדיין מאמינה בזה, אבל פתאום הכל מתרסק, כולל הפעמון צלילה הזה של אימא וילד, הדיאדה הזאת פתאום לא מספיקה, כי יש כוחות שאומרים, בסדר, הבנו, ועכשיו מגיע העולם. נכון, העולם הוא באמת מכיל קיצוניות מאוד מאוד אפלה ואלימה וסדיסטית, וכשישבתי אצל הפסיכולוגית שלי לא מזמן, כמובן אני מטופלת, הייתי בכל מיני חזיתות, עכשיו רק בטיפול פסיכולוגי, אז זאת אומרת, שאלתי את עצמה, ואני גם שואלת את עצמי, כאילו, אם העולם הוא עולם של איזונים, של טוב ורע, ויינג ויינג, וצדק ואי צדק, והוא נמצא באיזו הרמוניה של הכוחות שמרכיבים אותו, אז איזה כוח עומד מול מה שהם עשו? זאת אומרת, איזה כוח עומד מול מה שהם, הרי הם עשו את הרע המוחלט מבחינתי, איזה כוח עומד מולו? ואז אישה החזירה לי את השאלה, ואיזה כוח עומד? והתשובה היחידה שהייתה לי לתת לזה, זה הרגע שילדתי את הילדים שלי. זה הכוח היחיד שעומד מול כוח השם. כוח החיים מוחלט. אהבה מוחלטת, הבריאה של האדם. אז אנחנו צריכות כאילו להכיר את זה, שזה מין כותב ממש, זה קשה להקל את זה, שאנושיות כוללת גם את המופע הזה, שהוא באמת מהסיוטים הכי מופרעים שלנו, אבל אולי אפשר לחשוד בזה. אם קיים דבר יפהפה כמו להוציא מתוכך אדם, אותי לפחות, הלידות תמיד לובו אחר כך באיזה מין תחושה של קוליות, שאני חלק מהעולם, שהחיות מביאות חיים, וגם אני חלק מזה, ותחושה מאוד חזקה של בריאה, אז יש גם את הדבר השני. שכן. כן, אני חושבת,
חזרתי עכשיו, אני כל הזמן דיברנו על זה שחוזרות לקרוא אחור הדברים, אז חזרתי לרילקה וללגת דואנו, והוא, אם אתם זוכרים, הוא מתעסק שם המון במלאכים, נכון? יש שם את הציטוט הזה של כל מלאך הוא היום, והוא מנסה לפנות את אל המלאכים, והשבר הוא שמלאך לא מבחין בין חיים ומתים, בגלל שהוא נצחי, אז החיים, הוא מהלך בין החיים והמתים, ובני אדם זה אותו דבר. אנחנו, שאנחנו מרגישים את הכליה, אנחנו, בין שתי ידיים, אנחנו כל הזמן מחזיקים את האין שעלול לחלות אותנו. זאת אומרת, גם הוא כותב בתקופה מאוד קשה, וההבנה הזאת שלא הנצח יציל אותנו, זאת אומרת, לחפש מחדש את האנושיות, ולא במלאכים. האמת שזה יפהפה. הרעיון הזה שמלאך לא מסוגל בכלל להפריד בין חיים ומוות, כי זה פשוט מושגים שלא רלוונטיים מבחינתו. כן, כי הנצח הוא משהו אחר. בהקשר הזה של שירים שמתעסקים באימהות, אז ביקשנו ממך שתקריא עוד שיר. כן. אני כמעט רוצה להגיד שאני רוצה לקרוא שיר אחר, כי זה מה שסופי, אבל אני אתחיל מזה, ומקסימום נקרא שניים. אפשר לגמרי. זה שיר שהאמת שהוא נולד בעקבות כתבה שקראתי בניו יורקר, אני חושבת, היא תורגמה, קראתי אותה מתורגמת לדעתי, אבל זה היה על אומנית שנוסעת עם הילדים שלה, יש לה מין קרוון, והיא מין אימא הוליסטית כזאת, והיא מצליחה להיות גם אמנית וגם אימא וגם להראות להם את פלא הבריאה, ועשה את זה 6 שנים, ובדיוק הבת שלי הייתה בת 6, והרגשתי שאני נכשלת בכל המשימות האלה, ומזה נולדתי. כן, שמים סלפים ביום אחר. אז נקרא גם את הכותרת בעברית, 6 שנים בדרכים כאמנית וכאימא. קירי בעיתון על האמנית וילדיה. הסיקי מהכותרת עד כמה כף הדימוי חשובה. כמה חשוב לנסוע עם ילדייך ולדבר על זה, לכתוב על זה, להיכתב על ידי ההווה. הגשמים שיורדים על הקרוון וידה הרכה של ביתך מתפעלת מטיפות הגשם. את עוברת בחורבה ושער הכף הנפתחת. בין פילים ועבדים את פיל ועבד. נושאת כלי יקר ממך. מברכת את רומי ואת ירושלים במסע הזה. אבל כל הדרכים סלולות, ועל כל הכבישים נוסע הצבא, ואין פער בין פנאי לעבודה, לכולם ילדים קטנים, וכולם ילדים קטנים עכשיו. את עוברת כמו מעטפה תחת דלת, יד העוברת בחור, בוכה בבוקר הזה בדרכך מרומא אל ירושלים, ואין לך תקנה, ואין לך דרכים, ואין לך כף הדימוי כשכר אלא מה שנסתר תחתיה. 6 שנים עלובות ועד כתולעת גשם. הגשם הוסיף ויורד. אני בחרתי. טוב שבחרתי. אבל סופי, גם שמנו פה את הספד, אם את רוצה להגיד... תשמעו אחת השיחות. לא, מפה זה עולה. עכשיו סופי לפני זה אמרת בואו נצחק קצת, זה עולה רק כן לפני זה אנחנו נצחק קצת גם כן. האמת שהטקסט פה הוא גם מצחיק, לא בזה, הניסוחים פה הם המושגים שלנו להומור קצת השתנו. יש פה כמה, מה אני אגיד על ההספד, זה ההספד של אימא שלי. לא שאת כתבת. לא שאני כתבתי, אני הייתי בת 7, נכון, אני לא הספדתי אותה. גם חתום שם שרי, אז נראה לי שאי אפשר להתבלבל. אולי אתה, נכון. האמת ש... אבל אייל, באמת. לא, בסדר. אני שאלתי מראש. אני מציעה שנעשה הפוך. קודם נדבר על השניצל, ואז תשאל אותי את שאלת התקווה, ונדבר על ההספד. אוקיי. סתם. גם אפשר. לא, באמת. לא, לא חייבים. אני חשבתי שזה, התייחס באמת איך זה, הרגשתי שזה מוטיב מאוד בסיסי ביצירה. זאת אומרת, לפחות ככה אני אז מהשיחות איתך בשמורת טבע, שזה גם המעבר לקיבוץ, וגם, ופה יש פה את הכל, גם הצינות של הקיבוץ קצת, יש פה הרבה דברים, זה לא דווקא...
האמת שמי שכתבה את זה זו צארי אלדן, היא אשתו של המשורר הנדד אלדן, שאת בטח מכירה, הוא עכשיו השיר הזה שלו שש שעת שחר נהיה ויראלי, מה שהוא כתב על בארי. אז באיזשהו שלב בבגרותי פשוט מצאתי את הספד המטורף הזה, וגם אם אני זוכרת נכון מה עשיתי איתו, אז גם תמצטתי אותו לפסקאות, כי עמד מולו טקסט אחר. אני... במובנים רבים, כל הסיפור שלי, כאילו נחתם פה כבר, ברגע הזה שהכל נמצא שם. זה קשור לאלכימיה קצת, מה שדיברנו על המוקדם והמאוחר, שכאילו אנחנו הולכות אחורה כדי, סוף היא מאוד עסוקה באלכימיה. אני לא מתרגלת אותה בבית. כמטאפורה. כמטאפורה. במלון. לא, לא כמאגיה שחורה, זאת אומרת קצת כן, אבל כמטאפורה. ובאלכימיה זה הרי קורה מה שלא יכול לקרות. חומר אחד באמת הופך לחומר אחר. ואז זאת אומרת, כל מה שהפך בעצם כבר היה. כן. כן, יש בזה, זה קצת מכתוב כזה, הכל, פעם פתאום אני נזכרת כשהייתי באחת מהנסיעות שלי הביתה ללונדון, ואז צילמתי ממש את התמונה הזאת שראינו, שאפשר להסתכל עליה, אז היה לי איזה חלום כזה ממש ממש ביזרי, ולפעמים יש חלומות שאת באמת מרגישה שעשית כזה מסע ליקום אחר, וחוזרת משם עם איזה תובנה, ובאמצע הסלון הזה ומול החלון שם יושב גלובוס ממש ממש ענק עם ציר זמן כזה, וכאילו הכל כבר היה כתוב עליו, אגב הנצח, וזה שאין הבדל, כאילו במובנים רבים אני מרגישה שהסיפור שלנו נכתב כבר, ועלינו מוטלת המלאכה של לגלות אותו באיזשהו אופן, או כאילו להבין את הייעוד שלנו, זה הכי ניו אייג' והכי קלישאתי, שאגב, כל התנועה הזאת באמת של ה-New Age נולדה מתוך הכתבים של יונג, שלקח את המושגים של האלכימיה ופיתח אותם לתורה של הנפש, ואחר כך זה כבר נכנס למה שזה נכנס והתקלקל. אבל כאילו התשובות נמצאות שם, במה שהיה, או בקדם מודע, או בלא מודע, או בתת מודע, והחיפוש נעשה תמיד אחורה, אגב, למה שאמרת על הרטרוספקטיבה, החיפוש שלי לפחות. הוא תמיד מתבונן אחורה ולעומק, ואני לא רק מבחינת הטיימליין של הדברים, כי יש אנשים שאולי בעבודות שלהם מתבוננים קדימה, אבל כדי להבין את עצמי של היום, אני צריכה ללכת לפעמים מאוד אחורה, לפעמים אחורה, דורות אחורה, שיש איזה generational heritage, איזה משהו שמורש לך, ולפעמים אנחנו צריכות ללכת לשאלתך, למה אנחנו חוזרות אחורה, אפילו טקסטואלית, כשהשבר מאוד מאוד גדול, כמו שהשבר שלי היום הוא מאוד מאוד גדול, זה כמו איזה חור שחור ששואב לתוכו הכל, ואת צריכה ללכת כל כך אחורה כדי לעמוד על איזה קרקע יציבה שאת מאמינה לה. אגב, הדבר הזה שאמרת על שקר, כאילו שסיפרנו שקרים, אז את מנסה לחפש מתי הדברים שאמרנו אותם כבני אדם על עצמנו היו אמת. כאילו ומשם נתחיל לדבר. וצריך לחזור באמת מאוד אחורה מבחינתי, לימי התנך אחורה, לטקסטים של בראשית אחורה, כדי להצליח לפענח. מלחמת בראשית, כמו שרוצים לקרוא. לא יאומן. כן. תראי איזה סיכרון. אפרופו אין מילים, דיברנו על זה. בראשית יש. דיברנו על זה, שמשהו מאוד דומיננטי בתקופה הזאת זה אין מילים. כי באמת אנחנו מרגישים, ובסוף את אמרת שעשינו איזו שיחה מקדימה, אמרת הערה, אבל כל יופי שאת לוקחת את האין מילים וכותבת שירים. ואז חשבתי שגם את בעצם לוקחת את זה שאין לך בית, והגלריה השרופה, אבל את מייצרת בחודשיים האחרונים המון תערוכות, והפותחת, אם תרצה לספר את הבית הזמני פה בתל אביב, ואת יוצרת בעצמך, אז יש פה איזה תהליך, ואני רוצה לשאול באמת על היצירה או האמנות בימים כאלו, שיכולה לבוא ככלי לטיפול, ריפוי, עיבוד של הטראומה, ואפילו דיברנו, הזכרנו שיכולה להיות גם אמנות מגויסת, שיראה. לא מגויסת, לאן? אני גם חושבת שכל מיני מושגים שאנחנו רגילים לחשוב עליהם כמבוזים, נכון? תרפיה באמנות, תגידו לאמנים, תרפיה באמנות, הם יגידו, כן, בסדר, אבל
בעצם קצת הם עלולים לבוז לזה, כן? אני חושבת שתרפיה זה דבר נורא נורא חשוב, שזה חלק מהסיבה שאנחנו מתעסקים בזה. אמנות מגויסת, אני מרגישה סופר מגויסת, כמו שלא הייתי מגויסת, קודם כל, לא יודעת מה, כל אחד חווה משהו אחר בשבעה באוקטובר, אני ניסיתי להתגייס לצה"ל. קרו לי דברים מאוד משונים, ניסיתי להוציא רישיון לנשק, נכנסתי מהמספר האישי שלי לתוך, עכשיו אני כאילו פציפיסטית וזה, אני בודקת, עכשיו אולי אתם צריכים להבחן פסיכוטכנית, מהמאה שעברה, בטח, שצהל צריך כרגע. עכשיו הבן זוג שלי יושב להסתכל עליי כזה מן, אני מתגרש מן, אני לא מתגרש מן, מה אני עושה? שותק, מחכה שזה יעבור לי, השר הגיבורת נילי, שעבר עליי, עבר. אבל אני כן, כן מרגישה שאם אני יודעת לעשות משהו במילים, מעבר לדברים שלפעמים הדבר הכי חשוב זה ללכת ולחתוך ירקות. לפעמים הדבר הכי חשוב זה מה שמאי עשתה, ללכת לעשות כביסות למשפחות. ולפעמים גם לכתוב ולעמוד במשמרת. ולפעמים אני מצאתי את עצמי כל הזמן מסתובבת סביב כיכר החטופים, הולכת, יושבת שם, יוצאת, נכנסת, בוכה. לא יודעת מה היו צריכים אותי שם, אבל הייתי שם. כי אמרתי, אני לא משאירה פה אנשים לבד, גם אם אין לי אף מי, אין לי מילים. אני, זה שלנו, זה אנחנו. ואני צריכה לעשות עם המילים, גם אם אני אקשל, אני חייבת לעבוד עם זה. כי זה מה שיש לי, זה הכלי שלי, ואני חייבת, גם מצאתי את עצמי קוראת, כמו שלא קראתי בחיים, המון אנשים אמרו לי שהם לא קוראים, אני ישבתי בספרייה של בית אריאלה, קראתי שעות, זה היה הדבר היחיד באיזה ריכוז שכבר אין לי, שפתאום חזר, וגם כתבתי, מגויסת למה, לכאב, מגויסת לזה לאסון, מגויסת לזה לדחיפות, לא לדעות, אין לי דעות יותר על כלום. אין לי דעות, אין לי שקופה. שמשת במילה מקוננת. אני חושבת שאנחנו, כן, אני חושבת שזה בערך הדבר הראשון שכתבתי, זה היה איזה שירים נכתוב פה חוץ מכינות. ואז מצאתי איזה ציטוט של ספו, שהרי יש מספו, יש בעיקר ציטוטים, נכון? יש רק שברים. והיא אומרת בבית המוזות, שזה מצחיק, זה מוזיאון, מה זה בית המוזות? בבית המוזות אין מקום לכינות, זה לא מה שאנחנו עושות. עכשיו חצי מהשירה של הזקינה. זאת אומרת, היא כמעט, ואני אומרת, לפעמים זה מה שאנחנו עושות, אנחנו לא המוזות, אנחנו הכותבים והכותבות, לפעמים אנחנו צריכים לעצור פה רגע ולהגיד, האפר הזה, בואו נחזיק אותו, כי זה האחריות המוסרית שלנו כרגע, וגם האחריות המוסרית שלנו, זה כן להיות באיזה תקשורת ולחשוב על תקווה. דבר שאני חושבת שאני, אחרי כל לימודי הספרות וזה כבר, כאילו, הגעתי לפינות של הפינות של האירוניה הממורקת, ואין לי אירוניה יותר, מתה לי האירוניה. אני מרגישה שאני מוכנה לעמוד בטקס עם מקלות, כמו ככה, גם בחוברת הזאת שיצאה של מקלט, כולם כאלה נורא מתוחכמים, ואני באה עם הפאטוס, כי אני מרגישה הזמנה ליגון. כן, כי אני באסון. ואני לא באסון כמו סופי, ואני לא כמו, אבל אני בשוליים של האסון, ואני חושבת שזו האחריות שלי, גם בשביל, יש פה תמיד, יש בישראל את הדבר הזה ששוכחים נורא מהר, נכון? נגמר מבצע צבאי, כולם פה כבר עם קפה ופרחים ולאק ג'ל, והולכים ופותחים את הארוחה, יום אחרי, כי החיים נורא חשובים, כי אנחנו כל הזמן שוכחים, כדי שנוכל לחיות פה, כל פעם באיזה אמניזיה מטורפת, וכל מי שבא מחול אומר, רגע, לא, איך? לא, זה בסדר, ככה אנחנו חיים. ופתאום אנחנו לא יכולים, כי א', יש מלחמה, יש מתים, וכל הזמן נהרגים, וקרה אסון שאנחנו עוד לא מבינים, או מבינים לחצאים, ומבינים לשעורים, אז לא להיות בסדר. סליחה, אני נועמת. לא, וואו, זה היה ממש... אגב, אמנזיה. הבאתי מחברת כדי לרשום את הדברים החכמים שתגידי, שאני אזכור מה אני רוצה להגיד. עכשיו שכחתי הכל. אני אשאל עוד פעם את השאלה. תעשה רגע. תחזיר להתחלה את יערה. אוי, שלום.
הרגע, אבל עכשיו אני בכלל אשכח. טוב, יאנן, תגידי. על מה? כן, אני אצטרף ל... נחזור בגדול, כן. כזה, שהזכרת על השכחה של הכאב, שזה חלק מהמנגנון אולי הישרדותי שלנו. אני חושבת ששכחה זה דבר מדהים. איזה מנגנון נפלא. קודם כל, אף אדם או אישה, גם מנגנונים סופר חשובים, כאילו בא לי צחוק מזה, כי זה נשמע כל כך מטופש. אבל אני כאדם שמסתובב בעולם בלי שכחה ובלי הדחקה, זה קיום של סבל. זה קיום של סבל שהמוח שלך זוכר דברים בעוצמות שאת לא רוצה לזכור אותם, ברגעים שאת לא רוצה להיזכר בהם, שאת היית מאוד מעדיפה שהמוח שלך יאבד באיזה מסלולים נורמליים, ותוכלי לשכוח לפחות חלק מהזמן. ו... אני חושבת שזה קצת כאילו אחר מה שאמרת, המנגנון הזה שהוא מנגנון של בריאות, אני חושבת שיערה דיברה על דווקא מנגנון שהוא קצת של חולי, שזה מנגנון שמסרב רגע לשהות ולאבד את מה שקרה. וקרה פה שבר, שאי אפשר פשוט לקום ולנער את הבגדים ולהגיד, טוב ממשיכים ונהיה חזקים וביחד ננצח, וזה הרי מה של סלוגנים שהם גם נטולי משמעות וגם הם לא, אין מה אני אמורה לעשות איתם, אוקיי, כאילו איזה תועלת יש בהם בכלל. ודווקא לשמוע מישהי שאומרת, אני עכשיו, אני מקוננת, אז תודה שאת עושה את זה, כי זה מה שאני רוצה לעשות. אני לא רוצה לקום מחר לעולם שבו מה שקרה לי נשכח. עכשיו, זה לא אומר שכולם צריכים להסתובב עם קעקועי השביעי באוקטובר על היד, כן? אני לא מדברת על לזכור כזה. לזכור כזה. אבל הכוונה שלי שיש פה איזה שיעורים מאוד עמוקים, שאנחנו צריכים ללמוד אותם. כן, אנחנו בתרבות שכל הזמן אומרת לזכור ולא לשכוח, נכון? אנחנו כל הזמן, אני לא חושבת, זהו, אני לא חושבת שיש, אני מכירה הרבה מקומות שכל הזמן הציווי לזכור הוא ציווי גם דתי, אבל הוא בעיקר לאומי. והרבה פעמים אומרים שכשנגיד, כשיש, זה ידוע, קבר החייל האלמני, זה כדי שנוכל לשכוח את כל הש... יש אחד, זאת אומרת, המקום זוכר בשבילנו, הטקס זוכר בשבילנו, היום זוכר בשבילנו, אנחנו כאילו בתוך זה, אבל גם פטורים מזה. ובאיזשהו אופן, באמת, שנייה לפני המיסוד של הדבר, לפני הטקסים, ולפני אז, רגע, באמת פעם אחת ללמוד. עוד שיעור ועוד שיעור ועוד שיעור, ואני לא יודעת מה ללמוד. אם הייתי יודעת מה ללמוד, אז אנחנו, כמו שאמרת, אנחנו עם הסימני שאלה, אבל שנייה, רגע אחד בכל זאת לעצור, ולהודות. ולשאול אותם? כן, גם שאנחנו לא יודעים. ולשאול רגע את השאלות, כי אמא זה ברגע שהדבר מתורגם כבר לתוך טקס ולתוך סמל ולתוך יום ולתוך אירוע, הדבר סיים את תהליך העיבוד שלו והוא נפלט החוצה לעולם וזהו, אין מה לפתוח אותו יותר ולדון בו, הכל ידוע, כל התשובות כבר הגענו אליהם, האירוע הזה שום תשובה לא רלוונטית, שום ידע קודם לא יכול לעזור לאף אחד מאיתנו להבין לא מה קרה ולא לאן אנחנו צריכות ללכת. לאן הולכים? ולא לאן אנחנו צריכות ללכת, כי מה שקרה, כן, הוא לא קרה בתוך וקום. זאת אומרת, לא קמנו, לא גרנו בשוויצריה ונחתו עלינו 3,000 מחבלי חמאס, זה לא מה שקרה. יש פה איזושהי מציאות תודעתית, לאומית, היסטורית, חברתית, פוליטית, מורכבת מאוד, שהובילה אותנו לתוך האסון הכי גדול מבחינתי, למעט השואה ותולדות עם ישראל, כאילו סליחה, בטח היה בית ראשון וכל מיני דברים כאלה, אבל... איך הגענו לכאן? זאת אומרת, זו רגע שאלה שצריך לשאול אותה. ומה אנחנו עושות עם, מה אנחנו עושות עליהם החיים שלנו? וזה לא שאלות שהן נמצאות כאן. עבורי זו שאלה שאני קמה איתה בבוקר. איזה משמעות יש לחיים שלי עכשיו?
אני חושבת שזה גם משמעותי שאנחנו, אייל, מדברות פה שתי נשים, כי לא, אנחנו יודעים מתחילת המלחמה כמה הקול הנשי הוא קול שנדחק. בטח אין זה לא סתם שאין בקבינט נשים. או בחדשות. אני מרגישה שאין מחשבה, לא זוכרת מי כתבה את זה. ואז אני אזכר, לדעתי, זאת אילנה זפרן, שהיא אמרה, הממשלה הזאת צריכה אימא. ואני מרגישה שאין, זאת אומרת, האימא כשם קוד למחשבה אחרת, לסדר עדיפות אחר של דברים, להבנה אחרת של אתיקה, של מה בא קודם, על מה מוכנים לוותר, לפני הכרזות, לפני הסיכומים, לפני הכתובות ביחד ננצח על גלילי נייר טואלט, זאת אומרת, איפה אנחנו? איך אנחנו בכלל, זאת אומרת, איך אנחנו בכלל לא בוערות כרגע? כי אנחנו כן. כי אנחנו כן. בדיוק מה שאמרת, שיהיה הרבה שאלות ולא תשובות. הזהרתי מראש. אני רוצה אבל להחזיר קצת לאיזה נרטיב של נושא היצירה והאומנות. ובלי להיכנס לשיח, האם אומנות היא בכלל נבואית, או יש, אפשר לדבר על זה הרבה, אבל אצל שתיכן מאוד בולט, יש משהו, האסון שעומד בדלת. וזה עטוף כמובן בהרבה, באסתטיקה ויזואלית ואסתטיקה טקסטואלית, אבל זה קיים, זאת אומרת מאוד, מאוד בולט, וקצת או מעט מצמרר פתאום לראות את זה עכשיו. אז אני כן אשמח שתתייחסו, אם אתם מרגישות שהעבודות שלכם מקבלות משמעות אחרת, הן צריכות לקבל משמעות אחרת, או אולי מתגלה בהם איזה אמת חדשה. קודם כל, אין לי בכלל שום בעיה עם המושג הזה של אומנות נבואית, שאיכשהו נאמרת כל הזמן, אוהבת? אוהבת. אוהבת, אוקיי. אני מאוד אוהבת, זה גם נאמר בהמון מעגלים ובהמון הקשרים, ואז כולם כאילו נורא, נורא מפחדים פתאום מהמילה הזו. אומנות היא דבר נבואי. רגע צריך להבין מהי הפעולה האומנותית. מסתובבים אנשים, נשים יוצרות, רגישות לסביבה, רגישות לעולם, שקולטות בחושים שלהם כל מיני רוחות ודברים, לא רוחות גוסט, כן, את רוח הזמן, את הציידגייס, אוקיי? ומעבירות את זה דרכן, ובצד השני יוצא משהו. אז היצירה היא נבואית במובן הזה שהיא נולדה מתוך העולם ומתוך הזרמים אולי הלא שטחיים שלו, התת-קרקעיים שלו. אבל היא בהחלט יכולה לספר דברים, והמון תערוכות נפתחו והמון עבודות נעשו, שבדיעבד אתה אומר כאילו אנחנו קצת לקחנו מאומנות את ה... שמנו אותה בתוך המוזיאון ובתוך הגלריה ואת הטקסט בתוך הספר, ומין מסגרנו את זה כאיזה משהו שאני לא יודעת, שאפשר לשאול מה הקשר שלו לעולם באמת. אבל אמנות היא העולם באמת, זה לא משהו אחר, ואני חושבת שיש משהו בתקופה הזאת שהפיל את החיץ הזה, בין הרוח לחומר, בין המציאות ללא מודע, לבין הסיוט והחלום, כל כך הרבה דברים פתאום המציאות נהייתה, אני לא תפיל לך להגדיר אותה, אגב אין לי מילים, אבל המציאות אני מסתובבת בתוכה ואני לא מזהה אותה, אני לא מבינה מה קורה סביבי ואני לא מבינה מה אני בתוכה. אגב החרדה, אם אני חוזרת אפילו למה שאמרתי הרגע, כשהייתי צריכה לענות על מה בעולם עומד כנגד כוח ההרס הזה ובתוכי, זה הכוח שהבאתי איתו חיים לעולם, אז כולנו יודעות את זה שבשנייה שהחיים האלה ניתנים לך למשמרת, נולדת איתם חרדה נוראית שמה תאבדי אותם, שמה יקרה להם משהו. כן, אני חושבת שגם האלגוריות נהיות נורא מוחשיות. פתאום כל מיני דברים שהיו משל הם לא משל. לכן אנחנו פתאום מוצאות עצמנו חוזרות לספר איכה, וגם לדברים שאנחנו עשינו. ספר אחרון, זה לפעמים דברים נורא מוזרים, אני אהיה קונקרטית. ספר אחרון שפרסמתי זה על אח ואחות, שהם בעצם צריכים, אימא שלהם מתה, אימא שלהם הייתה סופרת נורא מפורסמת שירדה מגדולתה, כבר אף אחד לא סובל אותם, והם שהיו תמיד צריכים להתרחק ממנה, מוצאים את עצמם מסתובבים עם האפר שלה. כאילו הם צריכים לפזר אותו, והם לא מצליחים.
ואז הם גם מכינים לטקס באיזה מכללה בדרום, ויש קסמים והכל. והיא מסתובבת עם מגן דוד נורא גדול. כל ה... כזה, והיא קוראת לו סטאר אוף דוד, היא כאילו קוראת לזה כוכב דוד. והיא אומרת, המנוולים לא ייקחו לי את זה, כן? כי היא כאילו... ואני כתבתי את המגן דוד המוזר הזה, ופתאום כולם מסתובבים עם מגני דוד. וזה... בבקשה, זה יפה, אני אוהבת מגני דוד, זה לא, אבל אצלה זה כזה, אז כזה אני אומרת, מה, אני חוזה אופנות, כי גם בשנות, גם בשנות החלב, אז יש שם כזה, הם לובשות אופנה צבאית, כל אנשים שם בעיר, ואני כזה אומרת, יאו, אני בטרנסטוף, אז זה ברמת השטויות, זה ברמת הניואנסים, שאנחנו מסתכלות אחורה, אבל תמיד שמסתכלים אחורה מזהים, אבל אני חושבת שמה שסופי אמרה זה נכון, הרבה פעמים כמו שחיות מרגישות בשפם את הסערה שעומדת לקרות, והן לא תמיד יכולות לתרגם, אז גם אנחנו כולנו אנשים שמרגישים, והתדר הזה מתרגם לפעמים למשהו אחר, אנחנו קוראות לו בשם אחר, אנחנו מניחות אותו במקום אחר, ובצילום באופן מסוים, בכתיבה באופן אחר, ואנחנו מרגישות, אנחנו לא יכולות, זה לא מאמר, זה הבנה של אנחנו כל הזמן חיות, נגיד, וחיים עם אימה קיימת, עם איזה איום קיומי. זאת אומרת שצא לי אחד הספרים שלי תורגם לאנגלית, ושוב הייתה מלחמה, ופתאום כל מיני דברים בוטלו לי בחול. וכל האנשים שעבדתי איתם כזה, כתבו כזה, stand with Palestine, וזה, ואני כזה בסדר, ואני כזה תוהה כזה, לכתוב להם, תגידו, ירו עליכם פעם? סתם, כאילו. עכשיו, אני מבינה, אני גם מבינה את הסולידריות, הכל נכון, אבל כזה, אני אומרת, אתם בניו יורק, בחיים לא ירו עליכם. בחיים לא. אין לכם מושג. ובאמת, באמת היה אז הרבה יותר גרוע שם. באמת היה הרבה יותר גרוע, הייתי יחסית במקום מוגן, אבל אנחנו כל הזמן, כל מי שפה, חי כל הזמן עם איזו ידיעת קץ כזאת אפשרית. אנחנו מגדלים ילדים, ואנחנו כל הזמן מספרים להם שמה שהם מרגישים הוא לא נכון, כי יהיה בסדר. אני צריכה לחשוב על זה רגע. לא יודעת, אני מרגישה. אבל היית... באיזה אופן? אני לא יודעת. אני חושבת, יש דיבור כזה, זה מעניין מה שאת אומרת לך, זאת אומרת, יש דיבור כזה שחזרנו להיסטוריה היהודית עכשיו, ושההיסטוריה היהודית היא היסטוריה של רדיפות, ושל... אבל אנחנו בכמה צירים של היסטוריה, אנחנו גם בציר הזה, ואנחנו גם בציר של ריבונות שקיימת, שלא הייתה קיימת, ואנחנו גם, היהודים הם גם אלה שחוללו את, את המודרניות של העולם בהרבה מאוד תחומים, אז אני אומרת, אנחנו, המעגלים האלה משיקים, אנחנו לא רק בסיפור של הקורבן, הוא קיים, אבל לא, אני פשוט לא רוצה לי, באופן אישי, מאוד מאוד אישי, אני לא מוכנה להזדהות רק עם העמדה הזאת. את חושבת. רגע, ואת רוצה אולי להגיד על דימוי אחד, או סדרה שמקבלת פתאום, לדעתך איזה אמת אחרת? אני לא חושבת שדברים מקבלים אמת אחרת בכלל. אני חושבת שהם... בהרבה מובנים נחשפים באמת שלהם שהייתה שם כבר קודם, ולפחות בתחושה שלי, אגב, קלישאות ומיתוסים ולא יודעת, פילוסופיה, הדברים הפסיקו להיות איזשהו מרחב שלומדים אותו באקדמיה. זה הפך להיות המציאות של החיים שלי וגם האבני דרך שלי לשקם את עצמי כאדם ולהבין מהי אנושיות זה הפסיק להרגיש לי כמו דימוי שאני מתבוננת עליו מבחוץ, וזה מרגיש לי יותר כמו דימוי שאני מתבוננת עליו מבפנים, אם זה נשמע הגיוני באיזשהו אופן. זה יפה.
אני הדימוי. זה פשוט אני. זה תמיד היה אני, אבל הסתכלתי עליו. ועכשיו אני, זה אני. זהו. עניתי. קל. לא, זה עלה לי את המחשבה שיש גם את הקלישאה שהאומנות צריכה לבוא מזה כאב. נכון? ואני לא תמיד הסכמתי איתה. מה זה אומנות צריכה? אני יודעת מה היא בנקודת זמן זו שלי, של חיי. אין לי אומנות צריכה. אני אגב לא מייצרת, זאת אומרת, אני נמצאת, אני מרגישה בתנופת יצירה משמעותית, אבל היא איזשהו כוח של חיים. זאת אומרת, אומנות זה כוח של חיים וחיות, ואני לא מייצרת עכשיו דימויים. האומנות שאני עושה, התערוכות שאני עוצרת, אפילו התערוכה הזאת הייתה פעולה מנטלית ורגשית, ולא פעולה של יצירת דימויים. לא עולה לי אפילו שביב, ואני מנסה ככה לשבור את הראש, אולי תחזרי ליצור, אני לא יודעת מה. אין לי בכלל מאיפה להתחיל לאסוף את הדבר הזה שמחלה אותי לתוך קווי מתאר. אין לי, לא יודעת, עוד שנתיים משהו יצא, אבל חוץ מלהתבונן בארכיון שלי ולאסוף גוף עבודות ולפענח אותו ולתרגם את הספר הזה, שזה מהלך מאוד יצירתי בעיניי ואומנותי אפילו, זה האומנות שאני מסוגלת לעשות עכשיו. אין שום דימוי שאני מסוגלת לייצר שיש לו פשר, או משמעות, או תועלת אפילו למישהו. אז בהמשך לעבודתך כעוצרת ועבודתך כעורכת ספרות, שיש הרבה דברים גם מאוד מאוד משיקים בלנסות לזקק ולדייק ולאסוף לאיזה רצף שהוא נכון, אז אני השאלה שלי, אני עדיין חוזר לנושא של האומנות במשבר, ואנחנו מדברים עם המון יוצרים, גם באירועים פה וגם בכלל, ואני בטוח שאתם פוגשות המון המון, וכולם מעלים את השאלה על הרלוונטיות של היצירה שלהם היום, ולהתגמדות פתאום ביחס לשבר הגדול. לא זוכר, אנחנו דיברנו, מישהו אמר לי, אז על איזה מוות, אומר, מה זה המוות הקטן הזה לעומת הדבר הגדול, ואני חושב שזה שאלות מאוד מאוד, אני יוצא לי לדבר על זה הרבה עם חברים, ומאוד מעניין אותי איזה סוג, איך אתם רואים את זה, ואולי אפילו להמליץ, או לסייע ליוצרים, וזה גם בסדר להגיד, בואו נוריד את הראש רגע, אבל שפתני, להמליץ, להמליץ. אנחנו בשאלות פה. אני ממליצה לשאול שאלות. אז רגע, אני, וגם כן להערה, כי יש פה עניין גם של פרספקטיבה, של טיימינג ושל תזמון, ואז הזכרת נושא, את הסיפור של ביאליק עם... של בעיר הרגעה והרשפידה. אני אתחיל, קודם כל אני עורכת, אני עובדת עם הרבה סופרות וסופרים. אמרה לי אחת הסופרות, די מהר אחרי, נפגשנו באוקטובר, והיא אמרה לי, אנחנו לא יודעים באיזה שלב של הסיפור אנחנו בעולם. חשבתי שהיא צודקת. והרבה אנשים שאני מכירה עצרו. פשוט עצרו דברים. אולי הם יחזרו אליהם, אולי לא. כמו זה לא רלוונטי כרגע. אני אחרי שגמרתי להיות שרה גיבורת נילי, לקחתי את הבת שלי לעשרה ימים לאיטליה, וככה הטיסה איחרה כי ירו על שדה התעופה בדיוק, אז היו רסיסים על המטוס, כך זמן, ובאיטליה איבדתי את המחשב שלי, באופן ממש ברכבת, כמו המינגווי כזה, אבל לא המינגווי, סתם מפגרת, איבדתי את המחשב עוד, ודי קלטתי שאני מאבדת אותו, ולא חזרתי ממש לקחת אותו, כי רציתי לאבד חלק מעצמי, וזה לא היה מגובה. זה היה טקסט לא מגובה, כי הרגשתי שאני צריכה לאבד משהו. אני גם אדם קצת דרמטי, הכל בסדר, אבל אני... יכולה לתרום לך קצת דברים עבודים. אז אני מבינה את הרגע הזה שאתה אומר, וגם מה שאני כותבת עכשיו נורא שונה ממה שאני כותבת בדרך כלל. ושאלת על ביאליק, כי דיברנו על ביאליק בשיחה המקדימה, ואני אגיד את זה בקצרה, ש-1903, בעצם ביאליק כותבת על השחיטה כשהוא שומע על פרעות קישינב, ועוד לא שם, אז הוא נוסע. הוא נוסע בעצם מטעם הוועדה ההיסטורית של דובנו וההיסטוריון,
יש לו משימה לראיין, לכתוב, הוא היה אמור לכתוב דוח, הוא השתמט, הוא לא כתב דוח. הוא כתב את בעיר הרגע. גם על סמך עדויות שהוא אסף, יש את העדויות שהוא אסף, הוא פשוט לא, הוא הבין שהוא צריך לעשות משהו אחר, ותוך כדי זה גם הוא עושה עסקים. יש ביום, במכתבים שלו, הוא סוחר עצים, אז הוא כזה בודק איך עצים טובים יש בקישינב, אז הוא כאילו, הוא חייב להתפרנס, כי הם משלמים נורא מעט מהוועדה, אז הוא בתוך כל האסון הזה, והוא מראיין אנשים שבאמת זוועות עולם, ובתוך זה הוא עושה, ואז יש את התגובה המהירה, שאלה על השחיטה של ה... שאנחנו... ויש את בעירה הרגע, וחוזרים, אני חושבת, יותר על השחיטה כרגע, בגלל המיידיות, בגלל ה... אבל... ובגלל שתחושה ש... כמו שאמרו, שההיסטוריה היהודית מתכווצת, ופתאום שני כתבים נפגשים והם ביחד, וכאילו לא חלף הזמן. אבל חוזרים גם ללאה גולדברג, ולאומץ לחולין הזה שלה. זאת אומרת, לאה גולדברג תמיד דיברו על זה ש... באיזה ביקורת מרומזת או לא מרומזת, שהיא לא כתבה ישירות על המלחמה. מלחמה זה מלחמת העולם השנייה. לא. היא כתבה, ממש פורצת המלחמה, זה נופי ילדותה, זה העיירה, זאת אומרת, משם היא באה. שנקרא, המהלכים היו קצת שונים, זה היה קורה גם לה. והיא לא כותבת על זה ישירות. ובעבר באמת היא תחסו על זה הרבה פעמים כעל חולשה. והיום, כשחוזרים ומתארים את התמונה הזאת של, של ההליכה הזאת בשדה, כמין איזה אופק, האפשרות הזאת, המבט שהיא נותנת לנו, שיש בו המון אנושיות של יומיום, של חולין, חולין בניגוד לתתתתם, אנחנו זקוקים לזה. זאת אומרת, זה משהו שהוא מדבר אלינו בשפה שאנחנו... מרגישים את ההד שלה כרגע. אז אנחנו לא, אין מתכון. כי יש שנים שהשירה שלה הייתה פחות אהובה. והיום היא אולי המשורת הכי אהובה. זאת אומרת, אז זה הכוח לפעמים של אמנות, שלפעמים הקוראים שלה או הצופים שלה מחכים לה. אז... אני חושבת שזה ממש בסדר, לא, כאילו זה ממש בסדר לא ליצור. זה ממש ממש בסדר לא ליצור, ולעשות, לא יודעת, להכין עוגה או משהו נחמד כזה. עוגה זה ליצור. או, נכון, או ליצור, או ליצור משהו אחר, או ליצור אהבה, או ליצור שתיל, לא יודעת, דברים שאפשר ליצור. אני חושבת שהאין הוא כל כך, אין לו סוף, וגם אין לו גבולות, שיש כמעט משהו, לא יודעת, קצת יומרני, ואני לא אומרת את זה כי אני באה לשפוט אנשים שכן יוצרים, מי שמצליח ליצור אז אני במלוא הפרגון, זה כיף לכם להיות בווייב הזה, אבל עבורי זאת לא פעולה שהיא רלוונטית כרגע. ואני חושבת שאומנות היא פעולה של איזו התבוננות, איזושהי רפלקציה, ואם אנחנו כולנו עומדות כאילו נדהמות עם הלסת שמותה מול אירוע שאף אחד בכלל, זאת אומרת, אנחנו לא יודעים באיזה שלב אנחנו של הסיפור, זה נכון, אנחנו מחרתיים יכולות לקום ובכלל תפרוץ פה מלחמת עולם, זאת אומרת לא ברור אם אנחנו בפרולוג אולי, אנחנו אולי בלפני הספירה של הספירה שעוד צריכה להגיע, אז זה בסדר להשוות כרגע פעולות יצירתיות, גם כי התוצרים שלהם, אני חייבת להגיד, יכולים להיות ממש מפוקפקים עכשיו. הם פוגעניים, מציצניים, חודרניים, נטולי גבולות, זאת אומרת, הם לא מנוסחים טוב, הם לא ברור מה הם מנסים לעשות ועבור מי, זאת אומרת, זה יותר מעלה שאלות מאשר תשובות, הדימויים האלה, וואו, אפשר לעצור רגע, כן? יש לנו אנשים חטופים ברצועת עזה, עכשיו, יושבים שם, 54,000 איש ואישה פליטים, בלי בית, אני אחת מהם, ואין לי בית גם לחזור אליו, ולא יהיה לי, ושאלות כאילו מטורפות, מה יש ליצור? אני לא יודעת, אפשר לקונן, זה נראה לי פעולה סבירה, במסגרת אפשר לבכות,
לא יודעת. החיטה צומחת שוב, כאילו, אפשר רגע להנתין עם לזרוע אותה, אני לא יודעת, כאילו, האדמה עדיין מלאה בדם. אני באמת, אבל... זו התשובה שלי, אני ממש מגבילה אותה לאף לרגע זה. ייתכן שאני אחזור הביתה ותהיה לי הערה בלילה, ומחר אני אצור משהו. אז כל יום ביומו. אז אנחנו לקראת הסוף, אז בקלישאה שצלמים מחפשים את האור, ואז אני מבקש תשתפו, אם תסכימו, ברגע אחד של אור, של תקווה או אופטימיות מהתקופה האחרונה. האמת שמכל ההכנה הזאת, השאלה הזאת גמרה אותי, והרגשתי כאילו אני ממש נכשלת במבחן של החיים, כאילו ברמות קשות. הראית התמונה. אמרתי, יו, הנה השניצל. אמרתי, יו, איזה תקווה, מה תקווה, איזה מילה, אני כאילו, וגם הייתי במצב רוח נוראי אתמול אחרי ה... אין לי תקווה. את יכולה לנחש. כל הזמן תגיד. לא שמתי את זה בפייסבוק. מה שרואים, לא, אני רק נתתי את הקדימון, שהיה לי מאוד מאוד קשה. יש שתי הצלחות עם שנית. מוכבת. מצדק. מצדק. זכית. נכון. יפה מאוד, זה ממש פעולה בלשית מרשימה. היה לי ממש קשה, ואפילו קצת כעסתי עליך, שהלכת, מה עכשיו שאלת אותי על תקווה? אני בן אדם בלי תקווה. הרגשתי שהכל עצוב לי ורע לי, ואני לא רואה בכלל שום תכלית לכלום, ואני עבודה, ואני רוצה הביתה. ואז נזכרתי שבעצם כמה שעות קודם לכן, נסעתי לבארי, זאת הפעם השלישית שאני נוסעת, אבל הפעם נסעתי משימתית מאוד של... הייתי חייבת, כאילו הבית שלי שבור ומתונף, וכאילו השארנו אותו ולא סידרנו אותו. ונפשית זה כבר התחיל ממש להעיק עליי, שחודשיים וחצי, תכף שלושה, כל העולם שלי עומד שם, כאילו התפוצץ בו הרגש. אז נסעתי לבארי עם הבן זוג שלי ועם דלי ומגב וסבון רצפה. והתחלנו לאסוף את השברים, וזו באמת פעולה נפשית מאוד משמחת של ריפוי, וכמו קיבוצניקי טובה, בקיצור, ב-12:30 נהייתי רעבה. אז אמרתי, האמת שלא ב-12, אבל כאילו משכתי את זה קצת, כדי להרגיש שהתפתחתי, מאז שאני פליטה. בחדר אוכל במלון זה לא שעות קבועות? לא, אני רוצה להגיד על זה משהו שכאילו, נורא קשה ליהנות מאוכל. זה מעורר בתחושות מזעזעות של אשמה, ליהנות בכלל, ממגע, מאהבה, ממזון, אני אוכלת כי אני צריכה, ולא כי... אבל כשחזרתי הביתה, זרחתי לחדר אוכל, וכמו ילדה בזה, אני עומדת מול המגיש, ואני אומרת לו, אפשר שניצל? והוא כזה כל כך שמח לראות אותי, ואני שמחתי לראות אותו, הוא הגיש לי את השניצל, והתיישבתי בשולחן שלנו בחדר אוכל, ובאמת לחצי שעה שישבנו שם, הרגשתי כמו סתם סופי, שלא קרה. השביעי באוקטובר לא קרה, נמחק. בחצי שעה ישבתי שם במקום הכי פומבי והרגשתי שהכל בסדר בעולם. וזאת הייתה תחושה אמיתית. וחוויתי אותה עד תום, כי כשיצאתי משם הלכתי לראשונה לטייל בקיבוץ וחזרתי ארוסה. לא שלא ידעתי מה קרה בבארי, וגם ראיתי תמונות, וגם נסעתי באוטו, אבל היה מאוד מאוד קשה לראות את זה בעיניים. אבל הרגע הזה היה. והנה יש עדות. וזה השניצל. אז מה שלך? מה שלי? שלי ההפונה, גם רגע, גם הפונה, לא, שלי בצד ימין, לא, אני מצלמת את המגע שלי. יערה. אני עם השניצל של סופי, אי אפשר לחיים. כן? אז איפה, לא יודעת. אז, אבל כן ביקשנו ממך משהו, או שאת רוצה לשנות. שיר? כן, מה שתחליטי. לא, אני... זה שיר לא קל, אבל כן יש בו... אולי הוא תפילה. וגם... כן. כי מה אפשר? אפשר גם להתפלל, נכון? אפשר גם להחזיק את התקווה.
כאילו, זה גם חלק מה אפשר לעשות. אני בכלל לא חושבת בסוף על זה... תיבת פנדורה, התקווה יוצאת גם. נכון, אני בכלל לא חושבת על זה במושגים של אומנות. אני בכלל זה לא מה שאני עושה עכשיו. אני כאילו... פשוט בן אדם. אני פשוט כאילו לא יודעת לעשות דברים אחרים כל כך. זה מוגבל, אז זה. תפילה. מן הפיר החשוך, בואי. מתוך שבר ושערה, בואי. מפאתי העיר עזה, מחדר בלי חלון, מחושך צלמוות, משעה לא שעה, מלא יום ולא לילה, על רגלייך שלך, צעדי ובואי. על ידינו שלנו, בואי, בתפילת האדם, בואי, בכל האישה, התינוק, הילד. בגעגוע אל המחר, בואי, בשכחת הרע, בואי. בזיכרון הטוב, בואי. מבור הריות, בואי, על הגור נייר, בואי, בדמעות ובכי, בואי, באותיות שבורות, בואי, בעשב הגבוה, באוויר הגדוש מים, בחלל הריק מכוכבים, בעונה הזאת, בשעה הזאת, ברגע, בשיר הערס, בואי, בברכת הבוקר, בואי, בעיני הבנות פקוחות לראות, בואי, ברמזורים אדומים, בואי, בכבישים פתוחים, בואי, בדממה הדקה, בסריטה בבשר. תחת שמיים שמנעו מאיתנו גשם, אדמה שרופה בואי, על אדמה שמצמיחה עלים כמו להכעיס בואי, עם אלפי ציפורים, עם ציפור אחת, עם הילדים, הנערים, הזקנים, קומי, אורי, בואי. איזה טקסט, אימא לה. יש לנו... צריכים שיחזרו כולם, עם זה אנחנו קמים ועם זה אנחנו הולכים לישון, נכון? זה לא... את אומרת שצריכים לחזור כולם, ואת לא יודעת שגם מי שפה צריך לחזור. נכון. גם אני צריכה לחזור. אנחנו מחכים לך. באמת. קח קצת זמן. אל תכין לי קפה. אבל אנחנו כולנו צריכות לחזור מאיפשהו. יש לנו זמן לעוד שאלה שתיים, ממש קצר, אם מישהו... קוראים לזה בכי, זה מנגנון גאוני. יש שאלה, אז לא חייבים. מישהו? טוב, אז אנחנו, בגלל שהוא כבר משכנו, אבל היה ממש ממש הכל, אין מילים. מרגש, והמון המון תודה שבאתם. יאל, תודה רבה. תודה לכם. תודה לכם שהייתם כאן. וליערה מדהימה. בסופי. מרגש. מרגש. תודה רבה. תודה רבה לכולם. תודה לכם. מרשת, תעשו יחורי.